של קייטנת מחשבים וכיף? אין, אחד, ניקיון, חשוב לנקות זה עליי. וחטיבת בן גוריון. וכלל שני, תזרוק כל זבל. מה זה עושה על הרצפה? לתלות את זה בשמש. נמשיך לנקות. ליאל, רק תדגימי לנו עוד כמה חוקים על השמירה שלנו. כשמנקים חשוב מאוד להביא יעל. ליאל, תחליט שיעל. מי אוהב לנקות? איך תנקי, מפריח פה. עוד כלל, חייבים להיות שמחים, שיהיה כיף. מי אוהב לנקות? רק כיפה. אפשר לשחק משחקים. יאללה, בואי תדגימי לנו כמה משחקים עם החבר'ה. אוקיי, חבר'ה, בואו. חבר'ה, בואו. מי מנקה בחיים? ככה? איך מנקים? ככה. בואו. משחקים משחק. כן, ים יבשה. בואו. זה הים, זה הים, זה יבשה. אוקיי, חיים? ים יבשה, ים יבשה. יופי. עכשיו, משחקים. עכשיו דבר כזה. ים, ים, ים. יבשה, ים. יבשה, ים. אוי, מי התבלבל? לא, עדיין אף אחד לא התבלבל. זה מזל מאוד, הם טובים. עכשיו משחקים עכשיו אתה הכי קשה. ים, ים, ים. ים, יבשה, ים. יבשה. ים, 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 יבשה. ליאם תחוץ, והמנצחת היא סליבי. ומה היא מקבלת את המטאטא? לא, עכשיו עוד משהו חשוב. עוד משהו חשוב. לשמור על הכושר וגם לנקות. כושר. זה כושר. עוד חוק, אסור להרביץ בתכלית האיסור שמותר. כמובן שהיא צוחקת. לא לצלות את זה בבית. תופסת עכברים. או להרביץ. מביא עצרי. או. כמובן שבא עכשיו המדריך. תעצרו מיד. אתם בעונש מיידי. לכי. אבל זה תמיד אתה מתחיל להציג לנו, אנחנו רוצים. ביי.